ועכשיו אנחנו עוברים לנושא בעצם שבו פתחנו המע"מ אפס, ואנחנו רוצים להבין יחד עם יועצת המס, עורכת הדין סיגל אבירם, איך זה הולך להתבצע מע"מ אפס לרוכשי דירות. שלום לך סיגל אבירם. שלום וברכה. מדברים על הטבה של מע"מ אפס לרוכשי דירה ראשונה. איך זה אמור לעבוד בפועל? מה זה אומר? תראה צביקה, בעצם מדובר בהטבה של 18%, שזה המע"מ ממחיר הדירה. בעצם אין הנחה של 18%, זאת אומרת אם דירה, מחיר דירה הוא 1,000,000 שקל, אז הרוכש ירכוש אותה לאחר הנחה, אם הוא זכאי להנחה, ב-850,000 שקלים. זאת אומרת הנחה של 150,000 שקלים, בדוגמה כזו של דירה. עכשיו השאלה, אם אני בא לרכוש דירה, שמחירה היום 1,600,000, כי אני רוצה לנצל את התקרה, האם פירוש הדבר שאני בעצם מקבל, משלם מחיר זול במלוא שיעור המע"מ, או שבעצם קיים חשש שהקבלנים ככה יגרדו ואולי יעגלו וחלק מההטבה לכיסם? במקרה הזה אני לא כל כך בטוחה שזה יהיה אפשרי, בשונה מסיטואציות למשל כמו שיש מע"מ חופשי לגמרי באילת וכל המוצרים הם ללא מע"מ וכל השירותים הם ללא מע"מ. כאן בעצם מחיר הדירה יהיה מחיר קבוע, ורק מי שיעמוד בתנאים, שאנחנו תכף נזכור אותם, רק מי שיעמוד בתנאים יוכל לקבל את ההנחה הזו מהקבלן. משמע שהוא, שמחיר הדירה יהיה קבוע אצל הקבלן לכל הרוכשים, ומי שיביא אז על חשבון מי ההפרש הזה של 150,000 שקל? אז זהו, אז מה שאני חושבת שבמקרה הזה, שזה באמת יוצא דופן, אני מאוד מעריכה את ההצעה הזו, משום שהמשמעות של ההצעה הזו שהמדינה אומרת, אני רוצה להטיב עם הצעירים, לאפשר להם לקנות, ואני מוכנה לוותר על הכנסה שלי בעניין הזה. בדרך כלל רוב ההטבות וההצעות שמציעים, המדינה איכשהו מגלגלת את זה תמיד על המעסיקים, על הקבלנים, על כל מיני דברים. פה בעצם המדינה מוותרת על הכנסה, כי אם נזכור בעצם מה זה מע"מ? מע"מ זה מס ערך מוסף שמוטל על כל הצריכה במשק. כל פעולה או עסקה במשק מוטלת עליה מע"מ, מוטל מע"מ ב-18%, כאשר את המס הזה משלם הצרכן הסופי. במקרה של דירה, משלם הצרכן הסופי, זה הרוכש הדירה. ובעצם ההכנסות של המדינה נובעות בין היתר מהמע"מ. הכנסות מיידיות, כל 15 לחודש המדינה מקבלת את ההכנסות האלה במיליוני שקלים, בהיקפים של מיליוני שקלים. כאן המדינה אומרת, אני מוותרת על ההכנסה הזו. אז בואי נעבור לקריטריונים. מי ששירת בצבא יקבל את מלוא הטבה עד 1,600,000 פטור ממע"מ. מי שלא שירת בצבא. נכון. אז לגבי העדפה של מי ששירת ומי שלא שירת, היו מספר דיונים בעניין הזה בין משרד האוצר לבין היועץ המשפטי לממשלה, בעניין של האפליה לכאורה לגבי אלו שלא שירתו בשירות צבאי או שירות אזרחי. ואחרי הדיונים הגיעו לאיזושהי הבנה, נאמר באופן כללי, שמי שתושב ישראל ששירת שירות צבאי לאומי אזרחי יזכה להטבה, להנחה של עד 1,600,000 מעלות הדירה. זאת אומרת שאם אנחנו ניקח דירה למשל ב-1,600,000, אז ההטבה היא 240,000 שקל, שזה יפה. לעומתו, זה אותו מנגנון, אלא שבסיס ההנחה הוא נמוך יותר. זאת אומרת, שמי שאינו שירת בצבא יקבל את אותה הטבה של הנחה של 18% על בסיס נמוך יותר של 600,000 שקלים. שלם. שמעתי אגב שדיברו ש... מדברים על להעלות את זה ל-950,000 שקלים. שאין דיור כזה של 600,000 שקלים, ואני לא כל כך בטוחה שלא ניתן למצוא את ההטבה הזו ב-600,000 שקלים. לא בטוחה שלא ניתן למצוא. השאלה אם בסבך הקריטריונים האלה יש הבחנה בין רווקים לבין זוגות נשואים, רווקים מעל גיל 35 למשל. אז יפה, אז בוא, אז עכשיו באמת נזכור את התנאים, כי מה שאמרנו רק יוצא צבא או לא יוצא צבא, אבל זה לא באופן אוטומטי מי שיוצא צבא. בעצם התנאים הנוספים אומרים שההטבה נועדה באמת לעודד, אז ככה, זוג נשוי שיש לו ילד אחד יוכל ועומד ויעמוד בעוד תנאים נוספים. אחד, שזו דירה ראשונה שהוא רכש, שלאף אחד מבני הזוג לא הייתה דירה אחרת לפני כן, שהם רוכשים 100% מהזכויות של הדירה, זאת אומרת שלא יהיו קומבינות כמו שנקרא בשפה העממית, שירכשו רק 50% מזכויות הדירה בשביל לקבל, להגיע ל-1,600,000, אלא רוכשים 100% מזכויות הדירה, ושאף אחד מבני הזוג לא התחיל באיזושהי עסקת מקרקעין וביטל אותה בגלל הדבר הזה. אז הם עסקו שוב, זוג נשוי ומשפחה יחידה, זאת אומרת משפחה חד הורית, שוב שעומדים באותם תנאים שיש להם ילד אחד. זוג נשוי שאין להם ילדים, התנאי הנוסף זה אותם תנאים, דירה יחידה, שלא היו להם דירה לאף אחד משניהם דירה, ושהם באמת לא החזיקו בבעלות.
התנאי הנוסף שאחד מבני הזוג צריך להיות מעל גיל 35. כך גם לגבי רווקים. זאת אומרת, אדם רווק שלא נישא מעולם, אז התנאי היחידי שהוא יהיה מעל גיל 35, ושוב, בחלוקה של ההטבה שאמרנו, יוצא צבא או לא יוצא צבא. שאלה, סיגל, את מאמינה, כמי שמומחית לענייני מס, שבעצם הסיפור הזה של מע"מ אפס, לסיום בקצרה, לא יוביל אולי למע"מ אפס על תרופות, על מזון, על דברים אחרים? אני חושבת גם בהמשך למה שאמר חבר הכנסת שמולי כאן לפני כן, העניין של המע"מ נפרץ כבר מזמן, ואין שום בעיה להוריד למשל את המע"מ על מים, משום שאני מזכירה לך, ארנונה זה באותו גוף, העירייה גובה את הארנונה, אין מע"מ על ארנונה, אין מע"מ על ביטוחים. אז אין שום בעיה להוריד את המע"מ כרגע על מים. אני מאמינה שאני חושבת שזה צעד אדיר ונדיר יחסית אצלנו שמציעים הצעה כזו שבאמת הצעה אמיצה מצד משרד האוצר להציע הצעה כזו שהיא לא זה. הלוואי ונזכה להצעה הזו. הלוואי.